אהלן חברים, מה נשמע? כיף חלק יא זלמה. אהלן. טוב, יש לי הרבה מה להגיד, אבל לא נגיד היום את הכל. נהיה קצרים. בוקר טוב. יום טוב אח שלי, דבש. תשמעו חברים, מה שקורה פה המצב, הנה האוטו שלי. אתם רואים? המרצדס החדשה. סתם, נראה לכם, אני אקנה מרצדס. בזבז את הכסף שלי. לא, זה מכוניות סבבה, אבל הם גרמנים, אה? מי קונה מהגרמנים? טוב, אז לגבי נפתלי בנט, שקראו לו החברים הביבון, הביבון, נפתול תעלול, מי ג'אולן, אוהבת לקרוא לו נפתול תעלול. למה הוא עושה כל מיני תעלולים? כן? מה אכפת לי? יאללה, אני פעם אמרתי שבנט זה טוב שיהיה שר ביטחון. אולי שהוא מדבר טוב, אבל הוא רק דיבר, בקיצור, הרבה פקה פקה. גם אני מדבר. יכול להיות שגם אני לא יותר טוב. מי אמר שאני יותר טוב? ממה שכל אחד מאיתנו הוא יותר טוב. עכשיו לגבי, עכשיו נפתלי כבר לא ראש ממשלה, זה חבר שלו מברית האחים, ברית האחים, זה כמו הברית של ברז'נף, וכל שברז'נף רשה לעשות שלום עם המערב, אז הוא עשה ברית אחים, כן? אחר כך גורבצ'וב. אז הם עשו ברית אחים. נפתלי, נפתול תעלול, הביבון, ויעיר את הלפיד. תגידו לי, רק יש לי שאלה, מתי הוא יעיר את הלפיד? מתי כבר תעיר את הלפיד? מתי? הבן של תומי. אני רוצה להגיד לכם, אני תומי לפיד, ואני יש לי בן שיום אחד יהיה ראש ממשלה. מה בוהמה, אבל יאיר לפיד, אני מאוד מכבד אותו, אחלה בן אדם, הוא גם אוהב סיגרים, כמו ביבי, וכמו פידל קסטרו, וכמו בן עד האבן חן. יאללה, יום טוב, אחרים, אחים שלי, רק תמיד תשאלו, מתי יאיר את הלפיד?